Let's light this side. החלום שלי זה פשוט ללמד פיתוח קול ומוזיקה ולהופיע. יש פה אווירה כל כך מפרגנת וכל כך כל כך כיפית וכל כך חברית, והשיתופי פעולה שנוצרו פה הם פשוט מדהימים. מה שמיוחד באונו זה הכמות הופעות שאנחנו מקבלים פה. אם יש מקום שאני חושבת שאתה יכול ללמוד הכל בתחום הזה, זה רק באונו. And everywhere I go.